אני רוצה לשחק איתך משחק קצר. אפשר? אני זורקת מילה. ואני רוצה לשמוע מה האסוציאציה הראשונה שעולה לך בראש לשם המילה הזאת. ליל סדר. בית. חזרה בתשובה. חיים. מרור. מלחמה. קייב. שליחות. פוטין. אויב. והיא שעמדה לאבותינו. שלום לצופים ולצופות הידברות. בכל שנה אנחנו מתאספים יחד סביב שולחן החג, פותחים את ההגדה ושרים את הקטע המפורסם ואיש שעמדה. שאלתם את עצמכם פעם מי זו שעמדה? מי עמדה לעם ישראל ולנו ולאבותינו? היו לנו השנה הרבה ניסיונות. עם ישראל עובר טלטלות עולמיות וטלטלות פנימיות, ואנחנו חייבים לזכור שאנשים אחים אנחנו. גם אם יש בינינו מחלוקות ושסעים וקרעים, בפסח אנחנו לובשים בגדי חג ומחבקים גם את מי שחושב אחרת מאיתנו. גם את זו שיצאה אתמול להפגין ברחובות והערב יושבת איתנו לקרוא יחד את ההגדה ולספר בסיפור יציאת מצרים. אז הנה אנחנו כאן, מתכנסות לתוכנית שכולה יציאה מעבדות לחירות, משעבוד לגאולה. ונמצאת איתי היום כאן הרבנית חנה אסמן, אשת הרב הראשי לקייב, הרב משה ראובן אסמן. ואני רוצה לשאול אותה, חנה, מי זו שעמדה לעם ישראל? דבר ראשון, רציתי לבקש תודה שהזמנתם לדבר, כי פעם ראשונה, מהתחלת המלחמה, אני פותחת פה ואני מדברת. ביקשו לעשות את זה לפני, לא היה לי כוחות פנימיות, וגם לא היה זמן, ולא ידעתי איך אפשר לדבר בזמן שאני יכולה להציל אנשים מאוקראינה. אפילו אח שלי, שכל הזמן, נו, תספרי כמה דקות, דקה, דקה, לא יכולתי, פשוט לא יכולתי. אני יודעת שבעלי היה מדבר, הילדים היו מדברים, אני לא יכולתי. היום שקיבלתי זמנה, באמת הרגשתי שזה האפשרות הראשון לדבר לתוך את הלב, לספר מה אנחנו עברנו ביציאת מצרים שלנו. אתם ממש בחירוף נפש, את ובעלך הרב והילדים. בעצם אתם נמצאים בקייב בזמן ההפגזות הקשות ומצילים אלפי פליטים יהודים. השבועות ראשונות, חודש, חודש וחצי ראשון, והיום זה כאילו שתי חיים אחרים לגמרי. כי בהתחלה, דבר ראשון, אנחנו ידענו שיהיה מלחמה. היינו בטוחים שזה יהיה חרסון, זפורוז'יה, כאילו, ידענו שזה מקומות שרוסיה הייתה צריכה. להגיע לקייב, אף אחד לא חשב. אף אחד לא היה מוכן לקבל שזה יכול להיות לקרות. זה כמו, נגיד, חס ושלום, חס ושלום, להבדיל שיגיע האויב לתל אביב. משהו כזה. אבל באוויר היה לחץ, מלחמה יכולה להיות, ובעלי ביקש, אחרי קייב יש לנו עיירה יהודית שאנחנו בנינו, שנקראת הנטבקה, והוא ביקש שכולם הגיעו. כל האנשי קהילה, מי שהיה מוכן, היו מגיעים לשם. שם לא היה הרבה מקום, אבל מתי שקשה, אז מחפשים ומוצאים מקום כמה שזה צריך. רגע, שנייה, אני עוצרת אותך הרבנית. אני רוצה שתספרי קצת מי אתם בעצם. אנשים בארץ לא מכירים את העבודה המדהימה שאתם עושים גם לפני המלחמה. אתם בעצם הרב, הרבנית הראשים של אוקראינה, ובעצם אתם מחזיקים קהילה יהודית גדולה בקייב, נכון? שבעצם מה היה בהתחלה שם? אנחנו הגענו לא בשביל לפתוח בית כנסת, ולא בשביל לעשות שליחות גדול. היה תוכנית בארץ, ילדי צ'רנוביל. פעם, לפני הרבה, הרבה שנים. בעלי עבד שם. והוא היה בקייב בשביל לאסוף את הקבוצות. בגלל שרוב זמן הוא היה בקייב, איזשהו יום אמרתי, היה לנו אז ברוך השם 5 ילדים. אמרתי לו, תשמע, אני לא מסתדרת בארץ. הוא היה שבוע בארץ, 3 שם.
כאילו זה לא כל כך משפחתי. לא קל. אז ביקשתי ממנו למצוא מקום, או בארץ או בקייב. והוא מתקשר ואומר קייב. אחרי שבוע כבר הייתי בקייב עם 5 ילדים, עם כל הפייקלך שלי, עם הבגדים שלנו, עם הכל. בתוך שבוע הייתי שם. כל כך היה חסר לי בית. מה זה בית בסבל, בלי בעל? אז הגענו למקום שלא היה אוכל, לא היה פמפרסים, לא היה שום דבר. התחלנו חיים, אני חושבת בזמן רוסיה הסובייטית זה היה הרבה יותר קל, כי היינו רגילים. והתחלנו עבודה, אבל אנחנו, בגלל שהיינו ממשפחות סירוב, אז שליחות זה כאילו היה בדם. זאת אומרת, אתם הייתם בעצם מסורבי עלייה ברוסיה הסובייטית? אנחנו ילדי. הילדים של... של מסורבי עלייה, כן. מהדור של נתן שרנסקי. נכון, היינו מכירים אותו עוד לפני שכולם יצאו. יולי קדלשטיין, אשתו הייתה מורה עברית בחריקוב, איפה שהיינו גרים. זאת אומרת, גם אז היה חיים יהודיים, זה היה משהו אחר, זה היה משהו חם, זה היה משהו משפחתי, סגור. זו תקופה שכל אחד היה מחפש. חלק הלכו לציונות, כמו שרנסקי, דלשטיין, וחלק הלכו ליהדות, כמו איזיה קוגן, וכל הסקיני הדור. והיו קצת צעירים שגם מצאו את הדרך חיים שלהם בהתקרבות עם הקודש ברוך. אוקיי, ואז בעצם ההורים שלה חוזרים בתשובה? ההורים שלי חזרו בתשובה. אנחנו, משפחה הייתה מאוד מאוד מאוחדת, כי אם משפחה הייתה מחליטה משהו, כל אנשי משפחה היו מקבלים את זה. אוקיי. זאת אומרת, אם כבר אבא החליט שהוא שומר כשרות, ובדקה שאמא החליטה שהיא הולכת איתו, זה לא היה באותו זמן, אוקיי. כי זה היה תהליכים, זאת אומרת שאני ואחי היינו אוכלים רק כשרות. וכל פעם שהייתי יוצאת, למדתי בבית ספר רפואה, ונשארנו בלי בשר איזושהי תקופה, וברוסיה כולם יודעים, אנשים בשרים, לא אוכלו בשר, לא אוכלו כלום. אז הייתה מלחמת פנימית, אני הייתי בת 13-14, להיכנס לבית ספר רפואה, כולם עם סנדוויץ'ים נקניק. וואו. ולצאת משם, ולהחזיק מעמד, ולהגיד לעצמך, היום הצלחתי. כל יום זה מלחמה. וכל יום זה מלחמה. אני כבר לא מדברת, עכשיו אני חוזרת. היה לי הליכה לשם שעתיים, וזה חורף, קיץ, סתיו, אביב. את מתכוונת לבית ספר, לקח לך שעתיים ללכת. שעתיים הליכה. ושבת? מה עושים בשבת? לומדים? לומדים, כן. לא כתבתי. כל הזמן היה משהו קורה. או יד כואב, או ראש כואב, או משהו היה בשבתות כואב. ועולים עלייך? עולים על זה? זאת אומרת, המורים עולים על זה? מבינים שאת שומרת שבת? הרי זה לא היה הסתרה. זה היה מוזר. הכל היה מוזר, אבל זו תקופה שלא כל כך שאלו שאלות. ואז בעצם אתם עולים לארץ? באיזה שלב אתם מצליחים לעלות לארץ? היינו מתחילים, אנחנו התחתנו עם בעלי עוד ברוסיה סובייטית, זה השידוך של איזיה קוגן, יצחק קוגן, צדיק מלנינגרד, כי אבא שלי ובעלי היו לומדים שחיטה אצלו. אוקיי. ובעלי היה כמו בן בית, לא היה להם אז בנים. והוא עשה שידוך, מתי שהוא ראה בחורה, שומרי תורה ומצוות, נחמדה, טובה, יפה, צעירה. ובלנינגרד היה המון בחורים ולא היו בחורות. אז הם עשו, אגם, לא שאלו אותנו. זה היה שידוק בלי שאלות. לא שאלו אותך אם את רוצה להתחתנת? זה בכלל לא היה סגנון שלי. גם אני לא סגנון של בעלי, אבל אף אחד לא שאל. ואיך השידוך הצליח? נו, אנחנו ביחד כבר 36 שנה. בשלום בית. 6 בנים. נו, ברוך השם. 5 בנות. אז כנראה מלמעלה, ידעו שזה... אבל זו הייתה ברכה של הרבי. ממש ברכה של הרבי. והוא אמר שצריך לקחת את הכלה בשטורם, מהר מהר. החתונה הייתה בתוך שבועיים. ואם לא היה את זה, אחרי כמה חודשים, ההורים שלי קיבלו אישור יציאה, והם יצאו לאמריקה.
ובעלי רצה רק לארץ. רק ישראל. אז כנראה, אם לא היה, היינו עושים מה שרב אמר, אז היינו דור של חיילים, יותר ממה שדור אנשים שמקבלים כיף מהחיים. אני רוצה רגע שנראה קטע שבאמת הרב עושה פה שני דברים מעניינים. נמצאים עכשיו... מה אנחנו רואים? משמאל, מימין, משם, יש הבגזות. אין הפינה לישיבה. המקום הזה שאתם הגעתם אליו, זה היה בעצם של האדמו"ר. נכון. אז זה ממש עם היסטוריה יהודית. זה מקום של ניסים ונפלאות. מדהים. אצל בעלי תמיד אין כסף, ועם זה שאין כסף, יש שם בית ספר, יש שם גן, יש בית ספר לבנות, ויש חדר, ויש בתים למשפחות. מה שהיה חסר לנו זה ישיבה. אז הנה הישיבה. למה התחילו לעשות אבן הפינה? הגיעו אנשי צבא ואמרו שהטנקים רוסים מתקרבים ממש. ובערב פתאום הזכירו שאיפה טנקים. הם הלכו לצד אחר. תראי מה זה, כוח של יהודים, של צילה וריקודים. ושתיים או שלוש, יש שם גם נהר, ירפין. שתיים או שלוש נטבעו שם בנהר. הם חשבו שזה שדות, הם יכולים לעבור. לא יצא. ובעצם... זה כך. אין יהודים. עכשיו עושים ממש ישיבה, התחילו בנייה ממש. אני רוצה לחזור איתך רגע, שנה אחורה. אנחנו נמצאות היום ערב ליל הסדר, תשפ"ג, ואני רוצה לחזור איתך שנה אחורה. בעצם אנחנו כבר שנה במלחמה האיומה הזאת בין רוסיה לאוקראינה. הפגזות, קייב מופגסת. את בעצם, זה החיים שלך, את חיה שם, מגדלת את ילדייך שם, מנהלת קהילה יהודית מפוארת שהרמתם בארבע ידיים. מה קורה? אני רוצה שתספרי לי מה קורה בעצם בתקופה הזאת שקצת לפני המלחמה ואיך היא מתחילה. קשה לראות מה שקורה עכשיו. כאילו, אימפריה נשארה, אבל אימפריה עם קצת אנשים. זה באמת הרבה יותר גדול ממה שהתחלנו לפני 30 שנה, ובאמת יש תשתיות לגדול אחרת, ואנחנו מבינים שכנראה הקודש ברוך הוא רוצה מאיתנו משהו אחר. כנראה עבודה רגילה יומיומית מספיק. אני... זאת אומרת, רגע, שנייה. אתם, יש בית ספר, ויש בית כנסת, נכון? ויש שבתות, והכנסת אורחים. כן, אבל נתן עכשיו ממש קצת, וגם בית ספר אונליין שלנו. למה? כי בעלי... לפני המלחמה. לפני המלחמה, הכל. בית כנסת בנתן, בית כנסת במרכז העיר. מפוצץ, המון אנשים, תוכניות. אבל זה לא ממש היה כמו שלפני 3-4 שנים, כי הייתה פנדמיה, ואנחנו בית כנסת מרכזי, הייתה תקופה שהיינו סגורים. אבל כל הזמן... מתכוונת לקורונה. קורונה, כן. כל הזמן חיפשנו, זאת אומרת, בגלל שהבתי ספר היו לא בעיר תחת, אחרי העיר, היינו עובדים כל הזמן. רק תקופה ראשונה לא עבדנו. ואנתבקה זה גן עדן, מקום ענק, יש כבישים, זאת אומרת, יש מקומות לילדים, לשחק. עשינו כל מה שהיינו, איזושהי מנורות נגד חיידקים, ומנורות שנותנים אוויר נקי. זאת אומרת, כל מה שהיינו יכולים לעשות, עשינו, וכל הזמן היינו מסתכלים מה חדשות בפדגוגיקה, להכניס, לבדוק. לא כל מה שיוצא זה טוב, אבל אנחנו כן אלו שיכולים להגיד, זה טוב וזה טוב ולמה. איך זה עובד ולאיזה גיל. כל מיני... זאת אומרת, אתם בעצם מנהלים את כל הקהילה היהודית של קייב ושל בעצם הנתבקה, ובעצם כל יהודי שצריך משהו ביהדות שלו, זאת אומרת, אוכל כשר... אנחנו פתוחים. זה אתם בעצם, שחיטה, אתם הכתובת. כל שבוע הייתה לנו שחיטה. עכשיו עשו שחיטה כושר לפסח, אבל כן. עכשיו עושים שחיטה גדולה,
לתקופה ארוכה. פעם זה היה פעם אחת בחודש, פעם אחת בשבוע, היינו מקבלים עופות טריים, בקר טרי, ברווזים טריים, לפעמים עזים, לפעמים... זאת אומרת, אוכל, אוכל כשר, בן אדם יהודי שרוצה לשמור כשרות באוקראינה, יודע שיש לו כתובת, זה אתם. נכון. והוא רוצה ללכת לבית ספר ולגן, זה אתם. גם חנות היה לנו, בחנות, מנהל חנות החתן שלי, אז נשים היו רצו. למה? חוץ משהוא מוכר אוכל, הוא גם מספר מה צריך לעשות עם זה. זאת אומרת, מלמד אותם כשרות. לא רק כשרות, הוא עושה כל כך טעים אוכל. אני אמרתי שעוד לא ראיתי מסעדה שעשה יותר טוב ממנו. אוקיי, ואז פורצת המלחמה, ומה משתנה? השתנה הכל. דבר ראשון... זה הייתה, זה היה יום או יום לפני שהשיירה הראשונה יצאה מהנתבקה. 50 אוטובוסים רחבים יצאו מהנתבקה, וזה היה תקופה שעד שיצאנו, בדקה האחרונה, הספקנו לעשות בגטים לדרך, כי לא ידענו מה היה קורה בדרך, יהיה אוכל, לא יהיה אוכל. אתם הבנתם שזה כבר מסוכן ממש? כן, כי זה היו יומיים או שלוש פיצוצים. איך זה מתחיל? איך זה נשמע? איפה את נמצאת כשזה... 4 בלילה, פתאום. על יד הנתבקה יש 3 או 4 נמלים שהמטוסים לא יכולים להמריא. מפציצים את נמלי התעופה כדי שהמטוסים לא יוכלו להמריא, אוקיי. ועל ידינו 3. אז זה היה ממש על ידינו. זאת אומרת, אתם בתוך האמצע, באמצע, אתם באמצע ומפציצים את כל נמלי התעופה. אבל בעלי כל כך היה בטוח שבנתבקה לא יקרה שום דבר, שגם אנשים היו רוצים יותר להיות בנתבקה ממה שבעיר. ואחר כך אלפים יהודים עברו דרך הנתבקה. ואוטובוסים הראשונים יצאו משם. הפחד היה שגדלנו בהיסטוריה של מלחמת השנייה. מה הדבר הראשון הנאצים עשו? היו הורגים אנשים שהיו בשיירות. ואני התקשרתי לאבא ולאמא, ואני אמרתי, תתפללו. כי אצלי היה פחד שעכשיו שיירה של רכבים יוצא. וזה הדבר הראשון שיכול לקרות. הדרך שבדרך כלל אנחנו עושים ב7-8 שעות עד קישינב, מקייב עד קישינב, היינו בדרך 18. זאת אומרת, בתוך 18 שעות נתנו לנו לעצור רק פעם אחת, אם מישהו רוצה לצאת ליער. וזה היה פעם אחת. לכל הילדים היו שמים פמפרסים, מי שקשה לו להחזיק. אמרו לכולם, אנחנו לא יוצאים. וכמה שרצתי וביקשתי שלכולם יהיו רכבים מלאים דלק. זאת אומרת, יום סיימו, תכניסו אותו לקדסוף. בתוך הדרך יצא שכמה... רכבים נשארו בלי דלק, כי היה להם קצת. והיה צריך, לא יכולים לזרוק אנשים. היינו צריכים למצוא את האפשרות איך לקחת. ובתחנות דלק, אין דלק. זה לא שהיה אפשר לקנות, זה לא עניין של כסף היה. וביום שאנחנו נסענו, אנחנו עם בעלי נכנסנו לבית שלנו. לא ידענו אם אנחנו נפגש פעם או לא. או. אז מה אתם אומרים אחד לשני באותו רגע? זה, אני חושבת שיותר עמדנו בשקט. זה היה תקופה... אני בעצם אישה של הרב יחידה שיצאה לבד. כולם יצאו משפחות, ואני יצאתי לבד ולא ידענו. והייתי נשארת. כי הילדים שלי היו בארץ כבר, אבל הוא ביקש שאני אצא עם נכדים. הוא אמר, אנחנו לא יודעים מה יהיה בדרך, בגלל שאין לך ילדים, שתי רגליים וראש, שבזמן לחוץ אני מאוד פעילה, תמיד. אחר כך אני יכולה לחשוב איך עשיתי את זה, אבל בעצם אני מאוד פעילה.
אין לי, בלחץ אין לי אפשרות שאני עמומה, אני לא יודעת מה לעשות, אני תמיד יודעת. מתפקדת, את מתפקדת מהר. וכמה אנשים בעצם, זאת אומרת, כמה הפליטים, בעצם את לוקחת את הפליטים ואתם מבריחים אותם לגבול, נכון? אנחנו הגענו עד קישינב. עד קישינב, ואז בעצם מה, הם עולים לה, הם מטוסים לארץ? אז היה, בשערה שלנו היו ילדים שלי, שחלק מהם התחילו לטפל את, לאנשים שאנחנו הבאנו איתנו, למצוא מקום לישון, אוכל וכל לדאוג, כי גם קישינב לא היה מוכן לזה שאלפי יהודים, ולא רק יהודים, מגיעים אליהם. בוא נראה רגע קצת מאיך שזה נראה. אוקיי, בוא, תתארי לי מה אנחנו רואים פה. זה הנטפקה. זה הנטפקה. בעצם זה אנחנו... זה ממש, עכשיו יהיה כניסה, זה טנקים, כן. אני חושבת שזה טנקים אחרונים אוקראינים, שאחרי זה הגיעו ואמרו שהטנקים רוסים כבר מגיעים. מה היה קורה אם הרוסים היו נכנסים ממש לתוכו? אני לא יודעת. מה שבאירפן, בבוצ'ה, לא נשאר. תראי, מתי שאנחנו אומרים, אנחנו צריכים להבין שבעולם הזה יש הקודש ברוך הוא שמנהל את העניינים. בעלי תמיד אומר שהדרך שלנו לא לחשוב, הדרך שלנו להתפלל ולעשות. נכון. הנה, זה מקום איפה היו יושנים, הצהוב הזה. מה היו? פליטים? לא רק, כן, מי שהיה מגיע. אוקיי. הנה, זה בבקשה, ככה זה נראה, היו מפוצצים משהו. כן. היה לנו שם בית אחד שעוד לא סיימו לבנות, ושם לא היה מקלט עם שום דבר, אבל זה תחת, קצת תחת אדמה, אז ניקנו שם מקום. ובעצם אתם משכנים שם את הפליטים, בעצם אתם מכינים מקלט לכל הילדים? לנשים וילדים. זה ככה אנשים ישנו שם. ככה ישנו שם. אני אומרת שכמה שאמרתי אז תהילים, אני לא יודעת אם בחיים ככה אמרתי, בלי סוף. ואני אומרת, אומרת, פתאום בז'וך. ואני ממשיכה לדבר עם הקודש ברוך הוא. זה היה לפני שנה, עד איזשהו שלב את מגיעה לארץ בעצם, ואז... אחרי חודש אני הגעתי לארץ, ובפינויים אנחנו עבדנו בשבתות. זה היה מאוד מוזר. ממני היה חצי, כי לא היה אוכל, ולא היה זמן לאוכל. היו מביאים את הדייסה בבוקר, וכל יום כפית דייסה, עובדים ואת כפית דייסה. ואני יצאתי איזושהי פעם, בהתחלה הייתי יושנת, לא היה מקום, באיזושהי אופיס נתנו מזרון, ואני שם במזרון, מים חמים אין. הבגדים, אחד נסע לגבול אחד והשני, עוד לא הגיע אליי. ואני יצאתי לקנות סבון, שמפוע, והבנתי שלא בכל מקום יש מלחמה. אני כל כך הייתי בתוך מלחמה, שהעולם אחר לא היה קיים בשבילי. וכשהגעתי לארץ, למדתי לישון, לא יכולתי לישון. הבן שלי אמר, היה מתחיל שבת, ואני לא סגרת טלפון. הוא אמר, אמא, את הגעת, זהו, מספיק. זאת אומרת, את בעצם איזשהו סוחבת איתך איזו טראומה מהמלחמה? המשך. זה לא הייתה טראומה. כאילו, את בתוך המלחמה. טראומה היה אחר כך. את בתיים בתוך המלחמה. והיום, ממרחק של כמעט שנה מתחילת המלחמה, מפרוץ המלחמה, איזשהו מסר שאת רוצה להעביר, מסר של אמונה, מסר של יציאה מעבדות לחירות, משעבוד לגאולה, מה אנחנו יכולים לקחת איתנו מהחוויות הכל כך מורכבות שאת עברת ברוסיה, בקייב, סליחה? החוויות הכי קשות, מה שלקחנו, זה היה אחר כך. מי אנחנו, איפה אנחנו. ודווקא זה שאני מוסרת שיעורים בזום, נתן לי המון כוחות לא לשאול למה, ולשאול מה אני בינתיים, שאני נמצאת פה, מה אני יכולה לעשות למקום הזה. למה הקודש ברוך הוא מחזיק אותי פה ולא נתן לי לחזור כבר למקום החיים שלנו. להחזיק את עצמך וללכת הלאה. להתחיל לנשום ולעזור לאחרים. וחוץ מזה, הדבר היחיד מה שרצה לספר,
שאנחנו בדרך לקישינוב, אנחנו נשים יער מצד אחד, יער מצד שני, חושך. את לא רואה שזה יער. קדימה נוסעת רכב של משטרה עם אור. והייתי מבינה שדווקא ככה יהודים היו יוצאים בים והולכים אחרי דמות האש. עמוד האש. וממש הייתי מרגישה שזה חלק מהיציאה כזאת. אבל אני רוצה להבין בשביל מה... לא רוצה 40 שנה להיות במדבר. האמת לא רוצה. אם הקודש ברוך כבר עושה בשבילנו את זה, שזה כבר אנחנו נראה את המשך, צדקנו ממש ועכשיו. אמן. אני רוצה רק לאחל לך, אני יודעת שאת נוסעת חזרה לקייב עכשיו, לכבוד ליל הסדר, בעצם אתם עושים ליל סדר ליהודים שנותרו שם, ואני מאחלת לך שתיסעי לשלום ותחזרי לשלום, והרבה בריאות. ושלא יהיו מלחמות בעולם. אומן, ובעזרת השם כבר, יותר מ-200 איש כבר אנחנו יודעים שיהיו בליל הסדר. יכול להיות. אנחנו, האמת עכשיו, חוזרים לפני 30 שנה. אני ובעלי לבד עושים ליל הסדר. אמרתי לבעלי, אנחנו עוד פעם צעירים. תודה רבה רבנית חנה איסמן, תודה שבאת אלינו ובהצלחה, והשם השם ישמור אתכם. ותודה רבה לכם, הצופים, שהייתם איתנו בתוכנית ואיש העמדה. שיהיה חג שמח וקשר. תודה רבה. פסח קשר ושמח. אמן. תודה.